שלום לכם, אנחנו בערוץ טוב ואנחנו בתוכנית הביטחונית ואורח היום האלוף עוזי דיין ואנחנו נדבר על נושא מאוד מאוד, תאמינו לי, מאוד מאוד חשוב. אתם רוצים לדעת מהו? צפו בנו. שלום לך, האלוף עוזי דיין. ועכשיו נגלה מה הנושא הסודי שאמרתי לאנשים לצפות בנו. אוקיי. רבות דובר בשנה האחרונה וביתר שאת אחרי שומר חומות וכל האירועים, בכל האירועים שהיו כאן בארץ, על הקמת משמר לאומי. בשיחה קודמת אמרתי משמר אזרחי, התבלבלתי ואמרתי משמר לאומי, ואמרת לי לא, משמר אזרחי. למה? לא, אמרתי, אני לא אכפת שיקרו לזה משמר אזרחי, בגלל שיש אוכלוסיות בישראל שאומרים לאומי, אז זה מיד נבלות ואזרחי. למשל, מי נבל? ערביי ישראל. מה פירוש ערביי ישראל לא רוצים שיהיה משמר שגם יגן עליהם מפני הרציחות הנוראות שכל הזמן יש שם? הם רוצים, אבל הם רוצים שהוא יהיה אזרחי ולא לאומי. באמת אתה אומר? בטח. טוב, אם אנחנו כבר מדברים על הנושא הזה בתור נושא צידי לרגע, אולי תסביר לי למה כל הזמן אני שומע אצלם טענות עלינו שהמשטרה לא מגינה, לא שומרת, לא עושה, אני לא יודע מה, ואני לא שומע שום מילת ביקורת, אולי היא קיימת, אבל אתה יותר מעורב ומעורב, אני לא שומע מילה ביקורת שלהם על עצמם, אורחות חייהם, על הנורמות ועל המנהיגות שלהם, שאתה לא שומע אותה. יש ערבים שמעלים את זה, בחברה ומבקרים הערבית. את זה בחברה הערבית, אבל הם לא אלה שהם מובילים ובעלי הכוח. מי שבעלי הכוח בעניין הזה זה חמולו גדולות, וראשי רשויות מוניציפליות. יש בישראל 255 רשויות מקומיות, מהן כ-80 רשויות מקומיות ערביות. נותן להם כוח נורא גדול בשלטון המקומי. והם לא מדברים? הם לא מדברים? לא. הם מדברים מהשפה ולחוץ. הם לא יעשו באמת מהלך שהם לא יצטרפו להפגנה נגד זה, הם לא יראו דוגמה אישית, הם לא ידאגו רגע שאצלם באום אל פחם אנשים יסגירו אנשים שיש להם נשק. הם אומרים, אתם תעשו את זה, הם תמיד אומרים, המשטרה צריכה לעשות את זה, והחוק צריך לפעול וכולי, הם צריכים להוביל את זה. ראשי דת האסלאם, המוסלמים, הקאדים למיניהם במסגדים שקיימים, לא מדברים על כך בית הדרשות שלהם? לא. רק על עניינים פלסטינים. או שהם מדברים כללי, לא, הם מדברים על נושאים מנושאים שונים, אבל זה כל כך ככה חדר לחברה הערבית, שבשביל לעשות את זה, אתה צריך להילחם נגד חלק מהקבוצה שלך, מהעדה שלך, לא יודע, חלק מהערבים יגידו, האומה שלך. בקיצור, הפתרון מצוי באמת רק בידיים חוצניות לחברה הערבית? זה מה שאתה אומר? לא, מבחוץ לבד אי אפשר לעשות את זה. אלא אם כן יכניסו לזה ברצינות את, לא רק את המשטרה, אלא בתנאים ודברים מסוים את הצבא, ובכל הדברים את השבק. השבק זה הגוף הכי יעיל באמת לעסוק בזה. ויש לזה חסרונות, זה נכון, במשטר דמוקרטי, אבל לדעתי בכלל, בסך הכל, אם הערבים לא ימשו את עצמם מהשכי הזה, בכוחות עצמם. כלומר, שהם ינהגו בזה כמו, אתן לך דוגמה משהו אחר לגמרי, רצח על כבוד המשפחה. אתה יודע שברצח על כבוד המשפחה, מה שקוראים, בכמעט כל המקרים, האימא של הנרצחת יודעת מי רצח אותה. והיא לא תעשה עם זה דבר, כי היא תמוטט את כל, בהבנתה, את המעמד שלה ואת כל המשפחה. וזה אני מדבר על סרט דוקומנטרי שאתה יודע מי עשתה, אבתיסאם מהראנה. עוד שהיא עכשיו הייתה מפלגת העבודה. ולכן החברה הערבית סובלת מדברים שהם מדברים, אבל הם לא מוכנים לעשות מעשה בתוך החברה שלהם. בואו נעבור בבקשה למשמר הלאומי. צריך להקים כזה? כן. כי מה? מה חסר לנו שלכן צריך? כי זה צורך לאומי. כי מה? משילות, מאבק בגופי פשע, פרוטקשן וכו'. גם בזה הם צריכים לטפל, המשמר הלאומי? הם צריכים לטפל בזה, והם צריכים לטפל בהתפרעויות וטרור במצבי חירום. חירום. כמו למשל שהיה בשומר חומות, אבל הם צריכים לטפל קודם כל פשוט באכיפה וכולי, ואין לזה מספיק כוח. עכשיו,
המבנה עצמו, רגע, הוא סיפור שלא יהיה לנו זמן חסות אותו כמו שצריך, האם אנחנו מקווים משמר לאומי נוסח ארצות הברית. בארצות הברית זה סוג של צבא. זה מה שאני חשבתי. בעצם. חשבתי של זה מדובר. פה אני לא חושב שיוכל לעשות את זה, זה יצטרך להיות יותר בתשלום וכו'. דרך אגב, זה גוף נורא יקר. זה חושבים שזה לא בעיה, ויקחו קצת מתנדבים ושינשינים. לא, זה צריך סדרת פיקוד. שלמה, וזה הוצאות, וזה הכשרה וכולי של אנשים, ואז תעלה השאלה אם לנצל את זה כמו את השירות הלאומי. לכן אמרתי לך, יש כאלה שלא אוהבים את המילה לאומי, אבל זה דבר שצריך לעשות אותו בעניין הזה, הדגש העיקרי שלי כרגע. יש התחלה של הדבר, כיוון שברור שהשר לביטחון פנים... לא, יש דיבור על הדבר, עוד אין התחלה. לא היה השר לביטחון פנים, ושרת החינוך, לא תהיה עכשיו שרת החינוך וזה. חשוב להמשיך את מה שהממשלה הנוכחית התחילה לעשות, גם אם זה ברמה הצהרתית, אחרת זה ייקח כל כך הרבה זמן, וזה לא יהיה לנו. ואנחנו צריכים את זה דחוף, שמה. דרך אגב, זה על כל כך הרבה דברים משפיע, ניתן דוגמה אחת בקצרצרה, אבל היא דוגמה קלאסית. אני יושב ראש של ארגון נוער שנקרא חוגי הסיירות. אנחנו מוצאים כל חודש 400 ציורים ברגל בארץ. 400 ציורים, 400 לקבוצות נוער, לחוגים של חוגי הסיירות. מחייבים אותנו במאבטח ביום ומאבטח בלילה. ואני, 17 שנה ביחידה, לא יכול להיות מאבטח. קצין משטרה לא יכול להיות מאבטח. אתה לא יכול להיות מאבטח? לא, צריך מישהו שעבר הכשרה של 4 ימים וכו'. אתה לא יכול להיות מאבטח? לא יכול. מפקד סיירת מטכ"ל לא יכול להיות מאבטח? לא, כי לא עברתי הכשרה של 4 ימים בעניין הזה, שיש חברות שעושות מזה כסף. מאבטח כזה עולה ליום 1,700 שקל. עכשיו, מאיפה בא הכסף הזה? זה הכל נופל על ההורים, תשאל את תנועות הנוער וכו'. דוגמה לדבר שאם היה כמו שצריך, ואז אם אתה משרת בשירות אזרחי או לאומי ובמשמר כזה, אתה יכול גם לעשות נכון. את זה, אז שמה, דוגמה לתרומה בדבר אוקיי. של צא ולמד, בקיצור, נא להתחיל להכיר את הארץ. בא עמיתך, חברך, האלוף יצחק בריק, ואומר, אני אגיד לך מאיפה נביא את האנשים האלה, והוא סבור כמוך. היות ויש כ-200,000 אנשים שנשלחו מהצבא הביתה בשנים האחרונות. מילואים ניקים שלא משרתים במילואים. וכולם אנשי מלחמה ויודע, לוקחי תופסי נשק. בוא, נגייס את כל ה-200,000. יש לך אנשים מצוינים, מבוגרים, לא ילדים עם שיגונות וכל מיני דברים. ונהפוך אותם רק הכשרה קלה, אז זה יעלה 250 מיליון שקל. הוא צודק שיש הרבה מאוד ישראלים שלא עושים שירות מילואים ושיש להם רקע ביטחוני קרבי, ואני חושב שזה מאגר מצוין. למה לא עושים את זה, עוזי? למה לא עושים את זה? למה? לא עושים ממנו, כי זה מהלך מאוד גדול, וצריך לו ממשלה שהיא יציבה, ששולטת לאורך זמן, והיא לא עוסקת כל הזמן באיך היא תיבחר, ואיך היא תחסום את הביקורת הזאת, ואיך היא תחליט בתוך עצמה. זה יעלה שאלות עם חרדים, ומי שירת בצבא ולא שירת בצבא, וכן ערבים ולא ערבים, כל שאלות שניתן לפתור אותן. ברור. רק צריך מישהו שיעשה את זה. מישהו שהוא יהיה אחראי על האחריות, מה שנקרא. האלוף עוזי דיין, תודה רבה לך, חן חן לך. אני מודה לך שבאת אלינו שוב. ותודה לכם שצפיתם בנו, ערוץ טוב, ואתם מוזמנים לצפות בנו ביוטיוב וגם באתר שלנו. תודה רבה, שלום ולהתראות. ביי.